חברים, מה המצב? תקשיבו, יש לי כמה תובנות שאני רוצה לשתף איתכם. תובנה, לא יודע, אולי אתם יודעים את זה, כן? אני, בשבילי זה חדש. אחת התובנות, ברור, ככל שאתה גודל, אתה מבין את זה שהחיים הם קצרים, כאילו, פתאום עוברים 10 שנים, 15 שנה, 20 שנה, 30 שנה. אחת התובנות שהבנתי, שגם אם אתה עושה את מה שאתה אוהב, וכל יום אתה נהנה ממה שאתה עושה, וכל יום אתה חי את הייעוד שלך, החיים עדיין עפים, והחיים עדיין קצרים, והחיים עדיין עפים בטיל. ככה שתמיד יהיה איזשהו מימד של, לא יודע אם זה עצבות, או ידיעה כזאת שהחיים, שאף פעם לא תשיג את הכל בחיים, כי אנחנו הולכים, אני לא רוצה לבאס את הצעירים, כן? אבל יש איזשהו גיל שאתה רואה אנשים שנפטרים כי הם כבר היו מבוגרים, אנשים שנפטרו מזקנה, ואתה משלים עם זה, בן אדם בן 70, בן אדם בן 80, שהיה קרוב אליך, אבל הוא נפטר, כי הוא נפטר כי הוא כבר, הוא זקן, מה יעשה? לא, די, כאילו 80 שנה, גם 90 שנה, גם 100 שנה. בקיצור, מגיע איזשהו גיל שאתה עובר אותו, אני יודע, אני עכשיו היה לי יום הולדת 48, ואני אומר לך, תגיד, כמה שנים עוד יש לך לחיות? כמה? 20, 30, 40? כאילו, כמה שנים ולחיות טוב, כאילו, כמה שנים עוד נשאר לך? ואז אתה מבין שהאנשים האלה שאהבת, בסדר, עוד 20 שנה אתה תיפגש איתם. מה זה 20 שנה? זה כמו החבר'ה כאילו שהיית בצבא ועכשיו אתה, נגיד, לא בצבא, או אנשים שהיית איתם בתיכון ועכשיו אתם לא בתיכון. 20-30 שנה, וזה נגמר, כאילו. וזהו, וברגע שהבנתי את זה, שבעצם אתה איך אני אגיד את זה, אתה, גם אם אתה עושה את הדברים שאתה אוהב, אז אתה עדיין כאילו בקרוב הולך מפה. דבר אחד הבנתי, יש כמה דברים שאני רוצה לעשות, באמת, שאתה אומר, תשמע, הם סבירים, אני יודע מה, כמו הולך לטייל בנחת צאלים, דבר שאני מאוד רוצה לעשות, כאילו, כמו לא יודע, לנסוע בג'יפ, לא יודע, זה מה שאני רוצה. כל אחד והחלומות שלו. אני אומר, שמע, כאילו אם אתה סביר ואתה נורמלי, אז החיים הם סבבה. כלומר, צריך לקחת אותם באיזושהי פרופורציה. זהו, יכול להיות שאתם לוקחים את זה בפרופורציות, אני לא יודע, לי זה חדש, אני ממש אתמול ראיתי, שיתפתי את זה גם בפייסבוק, שגם אם אתה חי טוב וגם אם אתה אוהב את הדברים שאתה עושה, אז אין לנו פה הרבה זמן. וזה בסדר, וזה סבבה. כי בקרוב, כאילו נגיד שזה 20-30 שנה, אז אם היו אנשים שפתאום אתה לא רואה אותם, זה כמו אנשים שכאילו, שפשוט, לא יודע, אתה לא רואה אותם 10 שנים, פתאום אתה רואה אותם אחרי 10 שנים, או משהו כזה. אז כאילו הכל בסדר. You know what I'm saying? Oh yeah. תקשיבו לשיר הרימון התפוצץ, תעשו לעצמכם טובה. Oh yeah.